מה זה רמבו? המקום הכי נמוך בעולם, כאן בישראל הקטנה שלנו. השאלה היא למה אנשים מוכנים להגיע למקומות כל כך נמוכים עם הבנק שלהם במקום לעבור? כשלא נותנים לי שירות אני כועס. אני, הבנק שלי הוריד אותי נמוך. אנשים מגיעים לקומות נמוכים עם הבנקים שלהם כי הם מפחדים להתמודד עם הבנק. אתה שקוף, לא רואים אותך. רמבו, חייבים לעזור לאנשים לצאת מהבוץ. בסדר, גם אני רעב, נעצור אתם קושי. תראה איזה חיוך, רמבו. לא הגיע הזמן שאנשים יחייכו ככה גם בבנק שלהם? הדגים האלה תמיד מבסוטים. זה בסדר, הם לא דגים, יונקים, גם קטן. חוכמולוג. מגיע לנו שיתייחסו אלינו כמו בני אדם. בוודאי, לא להישאר במקום שרע. אסור שיקחו אותנו כמובן מאליו. הוא לוקח אותך כמובן מאליו? כן. צריך לעשות את מה שאתה עשית. לא היה לך טוב, עכשיו טוב לך. אני עברתי מדי למזרחי. הרגשה של משפחה. זה כיף לפגוש אנשים שעשו את השינוי וטוב להם. זה הזמן לעבור לבנקאות ההיברידית של מזרחי טפחות. להצעה שכדאי לבדוק, חייגו כוכבית 8860. לעבור זה מצוין.